בחלק זה נלמד על השחיטה של קורבן עולה, קבלת דמו, הולכת דמו וזריקת דמו על המזבח. במיצג הזה יש אפשרות לראות את פעולת השחיטה, אך מכיוון שיש כאלה שמעדיפים לא לראות את השחיטה, נתנו לכם את האפשרות לבחור. מולכם יש שתי תמונות, אחת עם כבש ואחת בלי. אם אתם רוצים לראות את השחיטה עם הכבש, תיגעו בתמונה עם הכבש. אם אתם לא רוצים לראות את השחיטה עם עכשיו אנחנו בבית המטבחיים. זה אזור שרק לכהנים מותר להיכנס אליו. גם למי שלא כהן מותר להיכנס במקרים מסוימים. מולנו יש 24 טבעות שתפקידם להחזיק את הקורבן בזמן השחיטה. 24 טבעות כמספר משמרות הכהונה. כל משמרת כהונה יש לה טבעת אחרת. הקורבן שנשחט עכשיו הוא קורבן עולה. וכבר מולנו יש כהנים שמכינים את הקורבן לשחיטה, רק צריך לסגור את הטבעת. הטבעות נסגרות ונפתחות בצורה מאוד מעניינת. נסו זאת בעצמכם וסובבו את הטבעות בעזרת היד במקום הכחול המעבב. מצוין, עכשיו ניקח את המזרק שמגיש לנו הכהן. מעולה, תפקיד המזרק הוא לקבל את הדם הנשחט מצוואר הקורבן. הסיבה שהמזרק מחודד בתחתיתו זאת כדי למנוע מהכהנים להניח את המזרק, ואז יש חשש שישכח אותו שם, והדם יקרש, ואינו ראוי לזריקה כך. לכן כדי למנוע את האפשרות שהכהן יניח את המזרק על הרצפה, הכינו אותו עם תחתית מחודדת. עכשיו שימו את המזרק במקום המסומן ליד צוואר הקורבן. נפלא, עכשיו הכהן השוחט מתכונן לשחיטה. השאירו את המזרק באותו מקום. מעולה, עכשיו לכו לפינה הצפונית מזרחית של המזבח במקום המסומן. יפה מאוד. אם נשים לב, מולנו נמצא מזבח החיצון המפואר, במרכזו מקיף חוט הסקרה, שתפקידו להראות לנו היכן הגבול בין חלקו העליון של המזבח לבין חלקו התחתון של המזבח. הסיבה שצריך לדעת את זה, מכיוון שיש קורבנות שדמם צריך להיזרק בחלקו העליון של המזבח, ויש קורבנות שדמם צריך להיזרק בחלקו התחתון של המזבח. בקורבן עולה, הדם צריך להיזרק בחלקו התחתון של המזבח בצורה מיוחדת שנקראת 2 שהם 4. הכוונה לזרוק את הדם רק פעמיים, והם ילגו בכל 4 הצדדים של המזבח. איך עושים את זה? מאוד פשוט. זורקים את הדם בפינה שמולנו, באופן שהדם ייגע בשני צידי המזבח, ממש כמו בדוגמה שלפנינו מסבירה איך לזרוק. עכשיו נסו זאת בעצמכם. מעולה. כמו שאתם רואים, בזריקה אחת, הדם נגע בשתי צידי המזבח. יפה מאוד. אך זה לא מספיק. צריך עוד זריקה כזאת בפינה הנגדית, שהיא דרומית מערבית של המזבח. עכשיו אנחנו בקרן דרומית מערבית של המזבח, ממש בין הכבש לאולם. כאן נזרוק את הזריקה השנייה. מעולה, עכשיו זרקנו 2 שהם 4. את שארי הדם שנשארו במזרק צריך לשפוך על הנקב של היסוד. מכיוון שאנחנו שחטנו קורבן עולה, את שארי הדם שופכים בנקב הדרומי יותר. מעולה.